שלום לכולם, כאן YG FIFA, והיום אני עומד להראות לכם את הדרך הכי זולה שאפשר להשיג את Eden Hazard, ה-Player of the Month. אז כמובן זה ה-Player of the Month הכי טוב ששוחרר לנו עד עכשיו, מדורג 90, תראו איזה קלף מדורג, 91 פייס, 93 דריבלינג, 86 שוטינג, 87 פאסינג. אבל כמו שאתם יודעים, EA לא עשו איזה כל כך פשוט, בכל זאת זה שחקן מאוד מאוד טוב, ויש לנו פה הרכבים מאוד מאוד קשים. אז כשאני אומר קשים, אני אומר בגלל השחקנים שבתוכם, הם לא כאלה מורכבים את האמת, חוץ מהרכב של האוקטובר אופוננס, שהוא קצת קשה, אבל רוב ההרכבים חוץ מהרכב של הליגה האנגלית והבלגית יעלו לכם פחות מ-30,000 קוינס. אז בואו נלך ישר להרכב הראשון, להרכב של בלגיו. אז מבקשים איתנו כמה דברים מאוד מסוימים פה, בדיוק 11 שחקנים מבלגיה, שחקן אחד של ה-Team of the Week שהוא בלגי בעצם, אז... במקרה שלנו זה בנטקה, שעכשיו עלה לו מאוד המחיר מהסיבה שהוא אחד הבלגים היחידים שיש מינפורם. הטים קמסטרי צריך להיות 100, אוברול צריך להיות 84, זה עוד דבר שמוסיף לרשימת קושי, וכמובן מספר השחקנים צריך להיות 11. אז אנחנו נתחיל מהשער, בשער יש לנו את מיניולט, לא השער הכי יקר, גם אחרי האתגר הזה הוא לא כל כך יקר. קומפני שכן קצת עלה לו המחיר, אבל עדיין למי שיש את הקוינס יכול להרשות לעצמו. ורטונגן לא כל כך יקר, אלדר ווילד כן עלה אני חושב ל-18 או 26 אלף. בצד של הארם יש לנו את מיראלס, אצל ויצל בקישור, לידו את ניין גולן שגם טיפה יקר, קרסקו שלא כל כך יקר את האמת, ובהתקפה יש לנו את לוקאקו ב-RF, את מרטנס ב-1000 וכמובן את בנטקה בסטרייקר. והרכב הזה אמור לעלות לכם לפי מה שאני מתאר לעצמי קצת יותר מ-100,000 קוינס וקצת פחות מ-200 ומשהו אלף. אני מתאר לעצמי ש-100 ומשהו אלף קוינס. אז זה הרכב להשלמת הבלגיה, ובעצם הפרס שאתם מקבלים הוא פרס מאוד מאוד מטורף, שזה בעצם שלושה חבילות של 45,000, שלוש חבילות של פריים גולד פליירס פאק, זה אומר 6 ריירס ו-12 שחקנים אני חושב, אז זה חבילה מאוד טובה. ועכשיו אנחנו עוברים להרכב היותר קשה, שהוא בעצם האוקטובר אופוננס. אז הרכב הזה אמור לעלות לכם סביבות ה-40,000 קוינס, ואנחנו כמובן נתחיל מהדרישות. אז שתי שחקנים מהקבוצה הול סיטי, שתי שחקנים מהקבוצה לסטר סיטי, שתי שחקנים מג'סטר יונייטד, שתי שחקנים מסאוטהמפטון, אוברול צריך להיות 83, והקמסטרי צריך להיות כמובן 100. אז אנחנו מתחילים מהשער, יש לנו בשער את זילר, לא כל כך יקר, עולה פחות מ-1500 קוינס. בקרי סניה, יכול להיות שעלה לו טיפה מחיר, אבל לא כל כך. פונטה לידו, טרי עולה כרגע 1000 קוינס, בדקתי את זה היום, עולה 1000 קוינס, אז ככה בגלל זה הרכב הזה לא כל כך יקר. אז פיליקווטה גם לא כל כך יקר, בין 3,500 קוינס. בצד בארם יש לנו את סנו גראס, עכשיו הוא טיפה יקר כי בכל זאת שחקנים מהול סיטי כרגע עלו קצת במחיר. שוואן שטייגר לא כל כך יקר עדיין, חואן מטה אותו מחיר שהוא היה, בין 2500 ל-3000 קוינס. טאדיץ' יכול להיות טיפה יקר בגלל הדרישה שהוא בעצם שחקן מהקבוצה סאוטהמפטון. אחרי זה יש לנו את סלימני, ולעד סלימני יש לנו את אמבוקני, אני חושב שככה קוראים את השם שלו, ואני בדקתי כרגע והוא עולה בין 3,800 ל-4,000 קוינס בגלל הדרישה של הול סיטי. אז הרכב הזה אמור לעלות לכם בין 35 ל-40,000 קוינס, ובואו נעבור להרכב השלישי. אז ההרכב השלישי שלנו הוא בעצם הרכב של הפריימר ליג, והוא בעצם הרכב הכי יקר לדעתי, לא רק לדעתי, הוא גם הרכב הכי יקר. רגע, סליחה, לא אמרתי לכם את הפרסים של הקודם. אז הפרסים של ההרכב הזה הוא בעצם שתי חבילות של 15,000 אני חושב, כן, פרימיום ג'מבו גולד פאקס. ועכשיו אנחנו עוברים להרכב הכי קשה מבחינת כסף. אז זה הרכב מאוד מאוד יקר, יש לנו פה את מנדנדה, שבעצם עולה בסביבות ה-8,000-9,000 קוינס כרגע. ברייטבק יש לנו את שיימוס קולמן, אחרי זה יש לנו את ג'ון טרי, אותו שחקן מהרכב הקודם, 1,000 קוינס כמו שאמרתי. אשלי וויליאמס, לא בדיוק בדקתי את המחיר שלו. אספיליקווטה כמו שאמרתי, 3,000-4,000 קוינס. אוקיי, ויקטור מוזס יכול להיות טיפ-טיפה יקר, בגלל שהוא עם פורמה ליגה האנגלית וזה מה שאנשים עכשיו מחפשים, אבל אני מתאר לעצמי שהמחיר שלו בין 27,000-40,000 קוינס. גרנית צ'קה לא כל כך יקר, טאדיץ' כן יקר כמו שאמרתי בגלל שהוא עם פור מהליגה האנגלית, חואן מטה, לידו את בויאן והרי קיין שעולה 5,000 קוינס כרגע. אז זה הרכב של הליגה האנגלית, ומה שאתם מקבלים זה שתי חבילות של
פריים גולד פליירס פאק רק של הליגה האנגלית, מה שעושה את הסיכויים ליותר טובים לקבל דברים מאוד טובים. אז כן, זה עוד דבר שאני מציע מאוד לעשות אם יש לכם את הקוינס. ועכשיו אנחנו עוברים להרכב האחרון, וזה, אם תשלימו את הכל, אז זה גם הרכב שייתן לכם את אדן הזארד. ובעצם ההרכב הזה הוא הרכב שנקרא 2 ליגס. אז זה מה שמבקשים איתנו פה, הוא בדיוק שתי ליגות, 6 שחקנים מאותה ליגה במקסימום. כן. טים אוברול הוא צריך להיות 85, הקימסטרי צריך להיות 100, ושחקנים 11 כמובן. אז אנחנו מתחילים מהשאר, יש לנו את ברנרד לנו, שעולה בין 8,000 ל-11,000 קוינס. חואן פרן, ליד חואן פרן יש לנו את דייגו גודין, אני יודע שרובכם מסתכלים על זה קצת בתדמה, ואתם חושבים שהוא שחקן מאוד יקר, אבל את האמת, אם לא בדקתם, דייגו גודין לא כל כך יקר, והוא את האמת עולה בין 20,000 ל-30,000 קוינס. אחרי זה יש לנו את בנדיקט האוודס, ולעדו יש לנו את ריקרדו רודריגז. עוברים לקישור, יש לנו את קוקה, שאתם צריכים להמיר אותו לעמדת ה-CDM כדי להשלים את הקימסטרי. בצד השני יש לנו את צ'אבי אלונסו, וכקשר יש לנו את תיאגו. ועכשיו אנחנו עוברים לשלושת שלישת ההתקפה שלנו, סליחה. ברייט ווינג אנחנו שמים את איסקו בעמדת ה-CAM, זה לא משנה, הוא נותן לנו את אותו קימסטרי. אחר כך יש לנו את אריצה דוריז, וכדי לסיים את ההרכב יש לנו את ניקולס גייטן, שמסיים לכם את ההרכב הזה בסך הכל. אז ההרכב הזה אמור לעלות לכם גם בין 35 ל-50 אלף קוינס, והפרסים שאתם מקבלים הם שתי חבילות של 25,000. עכשיו אתם רואים שיש 99 קימסטרי, זה בגלל שקוקה לא בעמדה הנכונה. וזה היה כל ההרכב חברים, אני מקווה מאוד שעזרתי לכם, ואני מקווה מאוד שתצליחו ושיש לכם את הקוינס לזה, וכמובן לפרס המטורף הזה. אז אני מקווה מאוד שעזרתי, אם עזרתי, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק, אם נכון להגיע ל-100 לייקים, זה פשוט מצוין. ואם אתם רוצים תרשמו לערוץ כמובן, תרשמו בתגובות מה אתם רוצים עוד שאני אעשה, אם אתם רוצים עוד סקואד בילדינג צ'אלנג'ז, ואני רואה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.